הכירו את משפחת ישראלי, משפחה מאוד עסוקה, במיוחד בתקופה האחרונה. ההורים עובדים מול מסקים, לפעמים בחדרים ולפעמים במשרדים. ורוני הבת שקועה בלימודים, את רוב היום מבלה בזומים. בערב, כשכולם נפגשים, הם מתלוננים, אבל לא על החיים, אלא על הכאבים. לרוני העיניים אדומות וצרבות. אצל אמא זה הצוואר שעושה בעיות, אחרי עבודה ממושכת ושעות של שיחות. ולאבא כואב הגב והראש מפוצץ מרוב משימות. והופ, פה הופיעה העזרה. הנה הילה הנפלאה, מרפא בעיסוק מהשורה הראשונה, שאת כוחות העל שלה בקריה האקדמית אונו רכשה. הילה הגיעה למשפחה לעשות מהפכה. לרוני את האווירה בחדר התאימה. פתחה וילון להכניס את אור היום. הגביה את המסך ואת המקלדת והאכבר החליפה. לאמא מחדש את המסקים מקמה והתאימה לאוזניות ומיקרופון לשיחות ועידה. ולאבא את הישיבה סדרה. מזרן יוגה מתחת לחפות רגליו גלגלה ואת הלוז מחדש ארגנה. את כולם הרחיקה מהמסקים כל שעה עגולה, לרקוד, להתמתח או לקפל כביסה. מאותו היום הכל הסתדר נפלא, הודות למרפא בעיסוק המקצועית הילה, שאם המשפחה שמרה על קשר כדי לוודא שהכל ממשיך להיות בסדר.